שלום, אנחנו מבקשים את עזרתכם למציאת שם לתיק התפילין החדש שפיתחנו, ואתם מוזמנים להציע לנו שמות. תכירו, זהו התיק. זה תיק התפילין החדש שפיתחנו כדי לשמור בצורה הטובה ביותר והנוחה ביותר על התפילין. הוא מיועד לחיילים, למטיילים, לנערים, והוא גם כן מיועד למבוגרים שירגישו בנוח ללכת איתו כי הוא פשוט יפה. הוא קל, הוא נוח, הוא קומפקטי, ותוכלו להכניס אותו בקלות לתרמיל שלכם. כיום הוא מיוצר בשני דגמים, מהדגם הגדול שמיועד גם לטלית וגם לתפילין, ובדגם הקטן יותר שמיועד רק לתפילין. אנחנו מייצרים אותו מהחומרים האיכותיים ביותר שיש, ובטכנולוגיות שמהם מייצרים מוצרים לחיילי יחידות מובחרות, מבד קורדורה משובח, מרוחסני YKK ומאבזמי נקסוס. זהו התיק היחידי לתפילין שיש לו 5 שנות אחריות לכל פגם שמקורו בייצור. התיק מגן על התפילין מפני רטיבות של גשם ומפני קרינה של שמש ישירה. התיק מיוצר מחומרים רכים, משום שאין צורך להגן על התפילין על ידי קופסה קשיחה מפלסטיק. בתי התפילין מיוצרים באמצעות מכבשים אדירים שמפעילים עליהם לחץ של 50 טון ואפילו יותר, משום כך הם אינם רגישים לנזקי מעיכה. הנה לדוגמה בית של תפילין ללא פרשיות שהעמדנו עליו את הרכב שלי. לא קרה לו שום דבר. הנה, אין כל צורך בקופסאות הפלסטיק שרק מכבידות ומסרבלות. הנה תפידנית עם שקית, טלית, עומדת ליד התיק הגדול שלנו. ראו כמה התיק שלנו הוא יותר קטן וגם יותר קומפקטי. ראו את ההבדלים. גם במשקל, תיק התפילין שלנו שוקל פחות משליש ממשקל התפידנית. והנה תיק התפילין מבפנים. שני בתי התפילין מונחים זה בצד זה, כך שמבחינה הלכתית זה הרבה יותר מהודר. ביניהם ניתן להניח סידור ואפילו ספר נוסף. גם למקום למראה יש כאן. בתיק הגדול יש גם מקום לטלית. כבר היום ניתן לרכוש את התיק הזה באתר האינטרנט שלנו, לעת עתה רק בגוונים צבאיים, אבל עכשיו אנחנו יוצאים לייצור גדול וסדרתי, ונייצר בעזרת השם גם כן גוונים נוספים של התיק הזה. גוונים אזרחיים. אז בתכלס, אנחנו מבקשים מכם להציע לנו שם לתיק הזה. פשוט אין לנו עדיין שם. כל מי שיציע שם לתיק הזה, אפילו אם השם שהוא יציע לא יתקבל, הוא יקבל זיכוי של 50 שקלים לרכישת התיק הזה באתר שלנו. הראשון שייתן את השם שבו נבחר לתיק, יזכה בשובר של 500 שקלים לרכישת תשמישי קדושה באתר שלנו, והוא יוכל להשתמש בו לרכישת פילין, מזוזות, בתי מזוזה, תליתות, ציציות, גופיות ציצית, תיקים, שקיות כתיפה לתלית ולתפילין, שופרות וכל שאר תשמישי הקדושה שאותם אנחנו מוכרים. אתם מוזמנים לשלוח את הצעותיכם עד ליום שישי, ט"ז בתמוז, יזדרזו והציעו, ותודה לכם מראש, מתניה.